אני מעוניינת להזמין לבמה את דוס דרייפר, יורם לוי, עד לאחרונה מנהל הקריאייטיב בבאומן בר רבנאי, והאיש שעומד מאחורי הקמפיין, הפרסום ברדיו עובד. בעתיד, הוא לא מספר לנו עדיין, אבל יש עתיד, זה בטוח, כן. אז יורם, יפתח לנו את האוזניים, את הראש, עם כמה פרסומות מעוררות השראה. יורם לוי. אחד הפסוקים האהובים עליי בכל המקרא, וכל העם שומעים את, רואים את הקולות. ביטוי שכבר יש בו איזושהי בעיה אינרנטית בתוך הביטוי. בני ישראל עומדים, פרשת יתרו דרך אגב, עומדים מול משה, משה בתוך ההר העשן, דמיינו פירוטכניקה, כולם באיזה אקשן חרדה, ומצליחים לראות את הקולות. זה מה שהכתוב בחר להגיד, רואים את הקולות. אני חושב שמה שאני מנסה להראות היום זה באמת תשדירי רדיו שיכולים לגרום לנו לראות קולות, משום שקול זה דבר... אתמול הייתי בטיפול זוגי עם אשתי, והיא אמרה לה, את לא רואה את הקול שלו, את לא רואה את הקול שלו. נורא אהבתי את זה, אמרתי מצוין, אני משתמש בזה היום, ואני משתמש בזה, ובכלל, תראו יותר את הקול שלנו, נשים. Nothing, nothing, a tissue, nothing, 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 a fly, nothing, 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 a wedding ring, nothing, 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 a coin, nothing, nothing, a G-string, nothing, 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 ooh, branch, nothing, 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 a leaf, nothing, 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 deer! Nothing happened. The first brake that reads the road. Base Plus, the new brake assist system with radar technology from Mercedes. Brake של Mercedes. שקורא את הכביש ויכול לראות כל דבר שקורה על הכביש. אני בטוח שאתם לא ראיתם פה, ודמיינתם כל אחד את ה- nothing, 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 את הגלגל מסתובב. כלומר, היה פה ממש לראות את הקולות. אני אתן כמה דוגמאות מחול, איך כן אפשר לקחת את המדיום, שהוא מדיום של רדיו, שהוא יותר מאתגר, כי אני לא יכול לראות. וכשאני לא יכול לראות, אמר את זה קודמי בקטנה, זה, וגם בפאנל הקודם, זה מחייב את המוח לעבוד יותר, וכשהמוח עובד יותר, יותר טוב לו. כשמאכילים אותו בכפית ונותנים לו ומראים לו, אז הוא לא כך עובד, אבל כשיהיה תשדיר רדיו טוב, הוא יזכור אותו. ולכן, לפני הכל, מדובר ברעיון. וזה לא משנה איזה כלי טכנולוגי יבוא, וגם זה יהיה פייסבוק, וגם זה יהיה טוויטר, בסופו של דבר, בכל מדיה, סיפור שלנו, הפרסומאים והמפרסמים, והפרסום בכלל, זה רעיון. זה רעיון, קודם כל, להביא את הרעיון ובית הסטורי טלינג. כי איך מספרים את הרעיון, זה לא פחות חשוב. אז הנה, ממש ממש, כן, אי אפשר להתחבא מאחורי, לא הפקה גדולה, לא בחורה יפה, ולא צילום מזון מפתה כזה או אחר. אז כמה דוגמאות, באמת, על קצה המיקרופון, כי יש לי מעט זמן, אבל לא רציתי בסוף להשאיר אתכם עם דברים גדולים בלי דוגמאות. אז הנה טכניקות. למשל, הטעיה. הנה, תקשיבו את השדיר הבא, שאני מאוד אוהב. Jim Morrison died in 1971 at the age of 27 in Paris. 27-year-old Janis Joplin died due to a drug overdose in California. In 1994, Kurt Cobain committed suicide. He was 27 years old. One year after Woodstock, Jimi Hendrix died, age 27, in London. In 1969, Brian Jones drowned in a swimming pool. He was 27 years old. Pete Doherty is 27. Pre-order tickets for his upcoming tour at ticket.com. רבותיי, רוצים למכור הופעה לכפיים, זה לא שלי, אבל כפיים. עכשיו, סביר להניח שהטיקט נט פה, או לא רוצה לתת שמות של חבילות כרטיסים כאלה או אחרים, היו אומרים, עכשיו, הופעה וזה, להשיג וזה, ברשת וכולי, או תכנסו לאתר וזהו. אבל את התשדיר הזה אתה תזכור ותגיד, וואלה, יש פה גם תובנה, זה הגיוני. בוא נה, כל החבר'ה האלה מתים בגיל 27, כדאי שהם מהר וירכוש כרטיס לעניין. הפרעה או טכניקה. הזיוף הוא חלק מהרעיון. עומר פרנקל, חס לך.
had more time, we would play better. In Chile, there are 627 traffic accidents every month, 13% of them with fatalities results. Help us to play better. Respect the traffic signals. Carabineros de Chile. תזמורת המשטרה לא יכולה להתאמן כמו שצריך כדי לנגן כמו שצריך, כי יש יותר מדי תאונות. תתחילו לנהוג כמו שצריך כדי שלא נזייף לכם ברדיו. הנה משהו, גם בדיחה טובה יכולה לעבוד. אני אתן דוגמה אחת, אבל יש אלף, ואתם תזכרו אותו. תשדיר קצר וחמוד לחנות עתיקות. Hey, what's new? Nothing. Antique dealer Jean Lacaus. Nothing new, just old stuff. Nothing new, what's new? Nothing, חנות עתיקות. אני לא, אני באמת אתעלם עכשיו מהילד. תוכן שיווק, שיווקי מבוסס סאונד, אני אחתוך את זה באמצע. זה גם בשביל הילד. The unique design of Colgate 360 toothbrush guarantees complete and thorough cleaning for your mouth. As a media innovation, we created the property of a brushing sound. This sound replaced the that radio stations use to drown out profanities in a song. We tied up with a radio station to use this property. At the end of the song, the following message was played. New Colgate 360 toothbrush. Get the filth out of your mouth. Here's a sample of the innovation. Hi kids, do you like violence? Yeah, wanna yeah, see yeah. me stick 9-inch nails to each one of my eyelids? Uh-huh. Wanna copy me and do exactly like I did? Yeah, Try yeah. Sid and get f***ed in my life in? בקיצור, אני יצרתי את זה באמצע, כל פעם שהייתה מילה גסה במקום הטו, הקבוע, יש את ה... כי אנחנו שומרים על פה נקי, נכון? אנחנו שומרים על פה נקי, זה עובד גם בעברית, זה תוכן שיווקי. כיוון שאני, יש לי עוד דוגמאות מדהימות, אבל זה תצטרכו לבוא להרצאות שלי, שעולות המון כסף. אולי אני אעשה לכם הנחה, אני ארוץ הלאה, באמת, כי אני גם צריך לעמוד בזמן, זה חלק מהתפקיד שלנו. אבל כן אני אעשה באמת שני תשדירים, שאחד הוא של 3 שניות, בשביל להוכיח שגם ב3 שניות אפשר לספר סיפור. כל מה שאתה צריך להגיד זה שקומקום, quick and hot של תפעל, זה הבריף, אגב, הוא מתחמם תוך 3 שניות. זה אחלה USP. קומקום בדרך כלל לוקח לו זמן, גם אתה מ-4 יסלחו לי, שטראוס, לוקח קצת יותר זמן, 3 שניות. זה התשדיר. קומקום, quick and hot של תפעל, מתחמם תוך 3 שניות! תשדיר שלנו מבאומן, היה פיינליסט בפסטיבל קאן, אבל 3 שניות, זה כל מה שהוא מספר, וגם הקריין מתחמם תוך 3 שניות, מעביר את המסר מעולה. אני אסיים, כי יש נראה לי עוד שנייה, ככה זה היה במקור לפחות, בתשדיר של שנייה, ספר השיאים של גינס, ספר השיאים של גינס, רוצה לספר לך על השיאים, תשדיר רדיו של שנייה, זה שיא. הנה הוא. גינס בוק אוף רקורדס.